מה עושים עם כדור? כל הכבוד! מה עושים איתו? מה עושים עם שתיהם? לא נכנסים לאותה יד. את לא יכולה באותה יד מותק, אבל בשתי ידיים את יכולה. איתי מיצי. טלוויזיה מעניינת? ענבר? כל הכבוד! כל הכבוד! עכשיו בלי המשפך. יאללה, הם מתקדמים. בלי בר המשפך. כל הכבוד! עוד אחד. סגור יותר אותה? נו, ואת הוורוד? ענבר, את מלכת העולם. ביי ביי. ביי ביי. חיוך? חיוך, אוי, מלאך שלי.